להגיד את אותו דבר במשפטים חדשים. אותו דבר, אולי עוד משהו נוסף. למשל אמרתי גוף, הרי הגוף הוא נפרד מהסך הכל. נכון. הוא נפרד מהסך הכל בגלל השכל המוגבל שלי. אתה חווה אותו כנפרד מהסך הכל, אוקיי. יכול להיות שכן, עכשיו ההיפרדות הזאת של הגוף דרך השכל, יכול להיות שיש לה איזשהו תהליך שאפשר לעשות אותו הפוך. זה בדיוק מה שאמרתי. כן, אבל רק אמרת, אני עכשיו אומר על כאילו משהו קצת יותר אולי מעשי ברמת ה... ואיך עושים את זה? בדיוק, איך עושים את זה? איך עושים את זה? זה לא עוד פעם לשנן את זה, להגיד את זה ולשאול שאלה. לא, זה ברור שלא יעזור לך, להגיד את זה עוד פעם לא יעזור. וגם לא לשאול עוד פעם את אותה שאלה. אוקיי. אז כאילו אחדות או נפרדות? אוקיי, אז אני כבר השתכנעתי, יש לי אוטוסוגסטיה כזאת, אז זה אחדות. אבל אחרי זה אני אכניס את היד לאש, אוי ובוי. מה, אני ארגיש אחרת? כמובן שלא, אז אני שטוף מפלטת. אבל השאלה איך אני באמת עושה את העבודה האמיתית. העבודה האמיתית היא לא רק במחשבה. היא לא יכולה להיות רק במחשבה. מאיפה אתה יודע? כי אני... אני אגיד לך למה... לא נכון, אני אסביר לך למה לא. תקשיב חצי שנייה. צריך להיות אמיתי. אם ניסית ב-100%, אם לקחת את רמת המחשבה שלך ל-100% מהיכולת התיאורטית שלה ולא הצלחת, אז תגיד שמחשבה לא עובדת. כל זמן שלא השתמשת בכלי הזה ב-100% מהיכולת שלו, אתה לא יכול להגיד שהכלי הזה לא עובד. כי אולי אם היית משקיע עוד טיפת מאמץ הוא כן היה עובד. קודם כל ברמת ההגדרה, כשאתה כן עם עצמך, אל תגיד במחשבה זה לא עובד. אתה יכול להגיד, במה שהשתמשתי עוד היום במחשבה שלי זה לא עבד. מחשבה זה לא עובד זה כבר הגדרה. אני יכול להגיד לך שכאילו דבר אחר כן עובד, אז אולי תגמי את הפטנט הזה. אם זה עובד אז אין שאלה, עוד יותר טוב. אז כן עובד. נו, אז איך זה עובד? אז רגע. אני לא יודע מה זה 100% ממחשבה לא עובד, ואז כאילו יש מה, יש... אני לא יכול הרי לקמת את זה אם אני כאילו עשיתי 100%. אתה יכול לקמת את זה, אתה יכול לקמת את זה, כי אם יש לך ספק זה אומר שלא עשית 100%. מאוד פשוט, פתרנו לך את השאלה. אם אתה אומר אני לא יודע אם עשיתי או לא עשיתי, אז לא עשיתי. אתה פותר דברים ככה, מה אתה רוצה? כי אני במקרה יודע שאם היית עושה 100% היית מצליח. במקרה אני יודע. במקרה אתה יודע? במקרה אני יודע. מה אתה עשית? לא עשיתי כלום. אני לא נושא השיחה. לא נושא השיחה. כרגע אני לא נושא השיחה, אבל בוא נמשיך. תראה, במקרה, מה שדיברנו בטלפון, הרבי שאותו ציטטת, רבי נחמן, התחייב, אמר, כשאדם משיג את כל מה שיש ביד אנושי להשיג, אז שב שכלו שכל הנקנה. רבי נחמן התחייב, אמר, תקשיב, אם תבין את כל מה שאתה יכול להבין, אז השכל שלך יגדל ויצליח להכיל בתוכו את מה שאתה לא יכול להבין. שאלה מה זה להבין, זה הכל. תבין, הנושא יותר פשוט מה שנדמה לך. תתחיל, איך שאומרים, לסגור פינות. כוונה, תתחיל לקחת את כל הדברים הלא ברורים לך ותתחיל לבדוק אותם אחד-אחד. אחד-אחד. תתחיל כאילו... אתה אומר לבדוק, אז תדייק, מה זה לבדוק? לבדוק פירושו, קודם כל, בהגדרה העקרונית, לבדוק... מה זה? לבדוק, תראה, מה זה אמת, אתה יודע? אם אני יודע מה זה אמת? יש לי שאלה. יש פה עכשיו פיל? לא. לא, אז אתה יודע מה זה? שנייה, יש פה עכשיו פיל? אתה יודע שיש פה פיל, אתה לא יודע שיש פה פיל, אתה לא יודע מה קורה. תחליט. אני לא רואה פיל. שאלת, אוקיי, יש פה פיל. מה אתה חושב? עכשיו אני אתן לך נקודה. אם היית אומר, אני לא יודע אם יש פה פיל, אוקיי? אז לא, אז מצבך היה טוב. אבל אם אתה אומר שאתה לא יודע אם יש פה פיל, זה אומר שאתה גם לא יודע אם יש פה קיר. אתה יודע, כי אם אתה לא יודע אם יש פה פיל, אז אתה גם לא יודע אם יש פה קיר. ואז אתה בעצם לא יודע שום דבר, אז אתה גם לא יודע אם אתה קיים או לא קיים. כי מה זה נקרא פיל? יש פה פיל, מה ההבדל בין יש פיל לאין פיל? ביש ואין. עכשיו אם אתה אומר שאתה לא יודע להבדיל בין יש לאין, אז אתה גם לא יודע להבדיל בין יש אני לאין אני, אתה לא יודע להבדיל בין אני רוצה לאני לא רוצה, אתה לא יודע להבדיל בין שום דבר, מצבך היה טוב מאוד. אם לא היית יודע להבדיל, מצבך לא היה לך שום שאלה. נראה, אם עכשיו ניקח אש ונקרב לך ותברח, זה אומר שאתה יודע מאוד להבדיל אם יש אש או אין אש. נכון? אז זאת אומרת שאתה לא נמצא במקום של לא יודע להבדיל, אתה יודע להבדיל אם יש או אין. איך קפץ הנושא של היש או אין? של יודע להבדיל, לגבי אמת או שקר? לא, לגבי אמת או שקר. יש פה פיל? מה אתה כרגע חווה שיש פה פיל? לא, יפה. כי אם היית חווה את הלא יודע, אתה היית מחליף אותי. או לא, לא היית צריך להחליף אותי, לא היית עושה כלום, כי אם אתה לא יודע שום דבר, אתה לא אומר שום דבר. עכשיו, בכל מקרה, אם אתה יודע שכרגע אין פה פיל, זה אומר שאתה חווה אצלך הבדל בין אמת לשקר. כי אם מישהו יגיד לך יש פיל, אתה תחווה שזה לא אמת, ואם מישהו יגיד לך אין פיל, אתה תחווה שזה אמת. זאת אומרת, אצלך, בתוכך יש מנגנון שיודע להבדיל בין אמת לשקר. יכול להיות דרך אגב שיש פה פיל,
ואתה, מנגנון האמת שקר שלך דפוק, יכול להיות באמת. אבל אתה, מבחינתך, כרגע, יש אצלך דבר שהוא אמיתי יותר ודבר שהוא אמיתי פחות. ולפיו אתה אמור לבדוק את סך כל הדברים שאתה יודע אותם, לבדוק אם אמיתיים או יותר או פחות. הבנת מה זה נקרא להבין? כן, אבל זה לא נכון. מה כן נכון? זה ממש לא מדויק. תסביר. כי הדידקטיקה המתפספת הזאת היא לא מוליכה רחוק, היא מוליכה לגבולות או לדמיון. היא מעניינת בשביל עצמה, אני אומר שלא. אבל היא לא גורמת לך אם אני... קודם כל אתה לא יודע, אני לא הולכת עד הסוף. בוא לא דבר עליה. לא, בפורמלי, לא. לא, תקשור. בן אדם לא יודע עד שהוא לא הלך עד הסוף, אוקיי? אנחנו מסכימים? אני לא יודע מה זה נקרא סוף או לא. כל זמן שלא הלכת עד לקצה כלשהו, אתה לא יודע מה יש בסוף שלו. יש פה הקצבה של איקס שנים, אני לא יודע מה זה בעלתי. לא, אתה... ואני רואה מה היתרונות ומה החסרונות. אני לא יכול לעשות עד אין סוף, כן, כמו שאמרת, טריליון שנה, אולי אני יכול, אבל לא... אין לי זמן טריליון שנה לעשות. כן, את הסגירת הפינות הדידקטית הזאת. אני מבין לאן היא מוליכה, אבל היא לא מולידה חוויה אמיתית. אתה לא יודע, כי לא הלכת לשם עד הסוף. אז אני אומר, הלכתי כמה שהלכתי, ותאמין לי שאני יודע לחשוב, הלכתי כמה שהלכתי, וראיתי כל מיני דברים, ולא ראיתי דברים אחרים, זה מאוד מעניין הכל, וככה הלאה, אבל גם ראיתי שיש עזרים נוספים. זאת אומרת שהדידקטיקה הזאת פה, אז תגיד את העזרים, מה העזרים? מה העזרים? העזרים זה הגוף, זה הרגש. מה איתם? מה לעשות איתם? איך להתקדם איתם לחוות האחדות? מה לעשות פרקטית? אם הגוף שלי למשל התפשט מהמחשבה, הוא התפשט, הוא נפרד ממשהו. כן? הגוף שלי נפרד ממשהו. אתה אמרת, נפרד מאיזשהו אני שאין לו גוף. אוקיי. כן, הוא נהיה מקום. נכון? אוקיי. הוא בא מאיזשהו לא מקום, הוא נהיה מקום. מה לעשות פרקטית? פרקטית, איך אני... כאילו, איך אני חוזר מהמקום ללא מקום? איך האני שלך נעלם? כן, אוקיי, אוקיי. אני יותר לך פלסטיק. מה לעשות? אני אומר, אם הגוף שלי התפשט מהאין מקום ליש מקום, יכול להיות שאני צריך לראות... היש מקום לאין מקום. אמרת, אם הגוף שלי התפשט מהיש מקום לאין מקום, אנחנו רוצים להגיד. כן, אבל הוא התפשט... התפשט משם לפה, אוקיי. שם לכל מיני. עכשיו, איך אני בתוך הפה הזה, עם הגוף, עם כל הגבולות והנפרדות, איך אני יכול להחזיר אותו, כאילו, או ללכת אחורה? בדרך משל, זה מין... מה התשובה? אחת הדרכים האפשרות. התשובה שזה... מה אתה חושב? אני חושב שאפשר. שאפשר להיעזר בזה, וגם השכל נעזר בזה. זה עוזר לשכל... מה לעשות פרקטית? זה קצת קשה להסביר, כי זה פרקטיקה קצת... אז בוא ננסה, מה שיצא יצא. אני אומר, זה קשור באיזושהי תחושת גוף שאתה כאילו... שהיא תוצאה של, שהיא תוצאה של... מה זאת אומרת? התחושה היא תוצאה. התחושת הגוף, שאתה אומר, אני מהאין מקום באתי ליש מקום, זה תחושה, אבל היא תוצאה של התבוננות במחשבה. כל בסופו של דבר בא ויצא מהמחשבה וניצחה עוד עזרים מסוימים, כי היא לבד... עזרים של התבוננות בדברים מסוימים. היא לא לבד המחשבה. עובדה שיצרה על עצמה מחושים. כן, היד הזאת היא תוצר מחשבתי, כן? איזשהו. אז למה יש יד? למה יש יד זה שאלה אחרת? אבל זאת השאלה שאני מציג, אז מה אם היא אחרת? אז בוא, אני בעדך לגמרי, תסתכל. שנייה, לא, אבל אני רוצה ללכת על הקטע של האחדות, כי אני רוצה לחדד את האחדות. אני אלך עכשיו מכיוון אחר, אוקיי? מכיוון אחר, בואו ניקח את זה ליותר פשוט. נגיד, בן אדם רוצה משהו, והוא מתלבט אם לעשות את זה, נגיד לדוגמה, הוא הולך לחנות, הוא רואה שלושה צבעי חולצה. בסדר? ואז הוא מתלבט, לקנות את זה, את זה או את זה. מתלבט, הוא אומר, מה אני אעשה? מה שזה, מה שזה. בוא נגיד, בא לארבע, מה נבחר? אני אבחר את החולצה הזאת, את החולצה הזאת. יש לנו פה בעצם דוגמה של אחדות ונפרדות. מה הכוונה? למה הוא מתלבט? כי הוא חושב שזה יותר טוב מזה וזה יותר טוב מזה, והוא לא יודע להכין מה יותר טוב ומה רע. אבל אם הוא נגיד היה עיוור צבעים, אז הוא לא בכלל לא היה יודע שיש פה שלוש חולצות, מבחינתו זו הייתה חולצה אחת, אותה לובש אותה. לו יצויר ששלוש החולצות האלה היו באותו צבע, האם היה לו התלבטות איזה חולצה ללבוש? לא. עכשיו, תסתכלו שיש פה פרספקטיבה של אחדות ונפרדות. עכשיו, השאלה, בוא נלך לקטן. בן אדם יש לו עכשיו התלבטות איזה חולצה ללבוש, הוא מסתבך, מה אני לבש, לבש את זה, לבש את זה, שים את האיפור הזה או את האיפור הזה, נסדר את השיער ככה או ככה, לא משנה.
איך חוזרים בשנייה אחת לאחדות? על ידי שמנסים להתבונן על המהות של הדבר, על ידי ששואלים, רגע, זה באמת משנה? מה האמת? זה באמת נפרד? או שזה באמת אחד? זה באמת חשוב? או זה באמת לא חשוב? עכשיו, ברור שזה חשוב, כי אני רוצה ככה וככה, כן, אבל למה זה חשוב? למה חשוב לך להיראות טוב? כי את רוצה שיאהבו אותך, אבל אם אני רוצה...